בגין. עכשיו חוקים כאן. המטרה שלכם בכל סיבוב היא לצבור 10,000 שקלים. הדרך היותר מהירה להגיע לסכום הזה היא ליצור שרשרת של 9 תשובות נכונות ברציפות. תשובה לא נכונה תשבור את השרשרת וכל הכסף שנצבר בה ילך לאיבוד. אבל אם תאמרו את המילה בנק לפני קריאת השאלה, הכסף שנצבר יועבר לחשבון הבנק שלכם בתוכנית. עם זאת, השרשרת תישבר וצבירת הכסף תתחיל שוב מסכום של 200 שקלים. אני מזכירה לכם, רק כסף שיופקד בבנק יעבור אתכם לסיבובים הבאים. סיבוב הראשון יימשך 3 דקות, ונתחיל עם המתמודד הראשון לפי סדר א' ב'. גל, זה אתה. מי כאן החוליה החלשה? שווי השאלה הראשונה 200 שקלים. רעש, גל. מתוך הסדרה לגעת באושר, מה שם אשתו של נדב סופר? עירית. נכון. נוי. מה שמו של אל אהבה יווני, שעל שמו קרויה המילה אירוטיקה? זה לא כל כך קשה. אני לא יודעת. אירוס. שחר. מה שמו של היישוב בו נב דגל הדיו במהלך מלחמת העצמאות של מדינת ישראל? אלה. תשובה נכונה. דינה. באות רייש. מי הוא הצרפתי ששמו נקשר בשם התנועה יעקובינית? רובטייר. ניצן. בתורת ההיגיון, בלועזית, מהו המונח המתאר הסקת מסקנות מן הפרט אל הכלל? הלאה. אינדוקציה, עודד. כן. מי הוא הזמר והמלחין אשר הלחין את להיטו המפורסם של פרנק סינטרה, My Way? אלוויס? לא נכון, פול אנקה. שירה. השחקן דן תורג'מן כיכב בסרט הישראלי הלם קרב. מי ביים את הסרט? הלאה. יואל שרון. נכון. דן. ליסטים, האם ליסטים הוא שיפוצניק או שודד? שודד. נכון. נטע. מהו השם העברי לאבן החן אופל? לא נכון, לשם. גל. מהו הביטוי הלועזי לאיסוף בולי דואר? טמפיאדה? סליחה? טמפיאדה. לא נכון, פילטליה. לינוי, מי היה רמטכ"ל בישראל בזמן הפצצת הכור העיראקי? אין לי מושג. רפול, שחר. בתוכנית חלומות והקיציס נשאלה השחקנית נטע הבר באיזה סגנון היא נגעה באושר עם בעלה? מה הייתה תשובתה? אבוא. בסגנון הנסיכה והעדשה. דינה, חתן פרס ישראל יוסף זריצקי היה צייר או מבקר שירה? צייר. נכון. ניצן, לאיזה תחום מתייחסת שיטת מונטסורי, חינוך או ציור? חינוך. מה אמרת? חינוך. תשובה נכונה. בטח, ידעתי. עודד. בנק. בפעם הראשונה, בראשית שנות ה-80, התחילה להיות משודרת בגלי צה"ל תוכנית יומית שיוחדה למוזיקה המזרחית. מה היה שמה? כל המזרח, אין לי מושג. לא נכון, על הדבש ועל הכיפה. הזמן עבר. בסיבוב הזה לא כל כך הצלחתם. הפקדתם בבנק רק 400 שקלים. רבותיי, אתם לא טלנובלה. אתם נראים כמו טרגדיה היוונית. מי הולך לגעת בעצב? מי צריך לחפש את החברים שלו בבית ים חוערת? מישהו מכם חייב יהיה לעזוב עכשיו את המשחק בלי כלום. אז זה הזמן שלכם להצביע. מי כאן החוליה החלשה? כמו בסדרה לגעת באושר, דן הוא החוליה החזקה. לינוי, מלי בסדרה, היא סטטיסטית החוליה החלשה בסיבוב הראשון. מי ייפול קורבן לתככים? מי יסולק מהמשחק? אחרי הפרסומות, תיפול ההכרעה. סוף.
מי כאן החוליה החלשה? לינוי. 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 מנובל. לינוי. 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 גל, למה לינוי? כי ניסתה להפריד בין לבן ללזיב, וזה לא, אני לא סובל את זה. איך אתה היית בסיבוב הזה? השאלות היו קשות מדי. אני מנחשת שאתה תסכים איתי שתסריט כל כך גרוע לפתיחה, אפילו אתה לא היית ממציא. שירה, איך אתה היית בסיבוב הזה? מזעזעת. נכון, לא ענית על אף שאלה? נכון. יש לך הרבה מה לשפר. וואה, החוליה שלי חלשה בטירוף. טוב שאת יודעת. עודד. כן. מה איתך? גם אתה לא הצלחה גדולה. מה אתה אומר? לא, לא הייתי שוף. למה לינוי? למה לינוי? ככה אתה מחזיר לה לאהבה שלה? אני גם אוהב אותה, אבל אני אוהב מישהי קצת יותר. לינוי. כן. החברים שלך החליטו שאת החוליה החלשה. שלום. קצת מבואסת, כי אני חושבת שאני יכולה לתרום הרבה. השאלות היו קצת קשות, אני יודעת שזה לא תירוץ, אבל בסדר. מלי הייתה קצת נפגעת שזיו אהובה החליט להיפטר ממנה, אבל אני חושבת שהיא הייתה מקבלת את זה. סיבוב שני. עד עכשיו הפקדתם בבנק 400 שקלים מתוך 10,000 שקלים אפשריים. נשארתם 8, והסיבוב הזה מתקצר ב-10 שניות. נתחיל עם החוליה החזקה בסיבוב הקודם. דן, זה אתה. מי כאן החוליה החלשה? שעון רץ. דן. מה שמו העברי של המזל האסטרולוגי אקואריוס? סרטן. לא נכון, דלי. נטע. מה שמו של הילד שילדה אופרה לנדב ואירית במהלך הסדרה לגעת באושר? זה אני נתתי לו את השם, סתיו. נכון, גל. כן או לא? האם מי שמדבר בלשון סגי נהור משתמש במילים ומתכוון להוראה הפוכה שלהן? כן. נכון, שחר. פירוש הביטוי עורבה פרח הוא כינוי לדבר שאין בו ממש או עד שברח. הראשון, שאין בו ממש. מה היה הראשון? נכון, נכון. דינה, מה שמו המלא של היוצר הישראלי שכתב את השיר לילה שקט עבר על כוחותינו בסואץ? אין לי מושג. מאיר אריאל. ניצן, כמה הם 3 בחזקת 2? 9. נכון. עודד. כן. איך נקרא הענף ברפואה העוסק בחקר טיפול בסוכרת? עבור. דיאבטיקה. שירה. כן. האם פורטו פרנס היא עיר הבירה של האיטי או של טרינידד? עבור. האיטי. דן. אחת משחקניות הסדרה, לגעת באושר, סיפרה כי הייתה מאוד עצובה כאשר הכבשה של השולה מתה. מי השחקנית? הכבשה של השולה? נטע. אבר, אשתי. נכון. נטע. כן או לא? קביעת האצבעות של תאומים זהים היא זהה. לא. נכון. גל, מהו היסוד הגזי שסימנו בטבלה המחזורית הוא האות האנגלית O? חמצן. נכון. שחר. ב-1982 התחילה הטלוויזיה הלימודית לשדר תוכנית לגיל הרך, בה כיכבו אופרה ויינגרטן ואודי חיטמן. מה היה שמה? נכון. דינה, איזו חיה מופיעה בסמלה של הקבוצה שיקגו בולס? דוב? לא נכון, שור. ניצן, כן או לא, אסטרואיד הוא כוכב לכת זעיר? לא. לא נכון, כן. עודד. כן, כן. מי השחקן שמגלם את דמותו של מייק בסדרה לגעת באושר? אושיק לוי. נכון, שירה. מה שמו המלא של מייסד תנועת החמאס? עבור. שייך אחמד יסין. דן, באיזו שנה הוקמה להקת הנחל? 1952. נטע,
כמה שורות מכורזות יש בסונטה? 7. לא נכון, 14. גל. האם האמריקני? הזמן עבר, לא אוכל להשלים את השאלה. הפעם הפקדתם סכום עלוב של 700 שקלים. לפי כמות הכסף הקטנה שאתם מפקידים, נראה שאירית ונומי תצטרכנה לשחד היום הרבה אנשים. מי כאן הברווז הצולע בחבורה? מישהו מכם צריך לעזוב עכשיו את המשחק. אז זה הזמן שלכם להצביע. מי כאן החוליה החלשה? על פי הסטטיסטיקה, שחר הוא החוליה החזקה בסיבוב השני לאחר שהשיב נכון לכל השאלות. דינה, שלא ענתה נכון אף לא לשאלה אחת, היא החוליה החלשה. מה חושבים על כך משתתפי לגעת באושר? מיד תסתיים ההצבעה ונדע. ההצבעה הסתיימה. זה הזמן לחשוף. מי כאן החוליה החלשה? שירה. דן. שירה, סורי. מתה. שירה. שירה. שירה המתוקה. שירה. נטע. מה? למה את מעיפה את שירה? כי היא לא הייתה טובה. היא התמהמהה יותר מדי זמן ובזבזה לנו את הזמן לריק, לשווא, לחינם. דינה, כן. למה שירה? לשירה היה חוסר מזל עם שאלות קשות, אבל אני מכירה אותה חכמה בדרך כלל. את יודעת שגם את היית גרועה בסיבוב הזה? מאוד. גרועה מאוד? מאוד. אפס תשובות נכונות? נכון. את יודעת שסטטיסטית את היית החוליה החלשה? נכון. אני לא יכולה לרשום... אבל זו לא הייתה דעת הרוב, ולכן, שירה, עם 6 קולות נגדך, את החוליה החלשה. שלום. אני רוצה להגיד, פנינה דבורין, אני רוצה להגיד לך, שפשוט כזאת השפלה. כזאת השפלה. אפילו בלגעת באושר אני לא עברתי. אני מאמינה שבסיבוב הבא ניתן יצא, ואת יודעת למה? שהוא היה חבר שלי בסיבוב. סיבוב שלישי. עד עכשיו הפקדתם בבנק 1,100 שקלים מתוך 20,000 שקלים אפשריים. נשארתם 7, וגם הסיבוב הזה יהיה קצר ב-10 שניות. נתחיל עם החוליה החזקה בסיבוב הקודם. שחר, זה אתה. מי כאן החוליה החלשה? שעון רץ. שחר. האם קבוקי הוא תיאטרון יפני או סנדל עט סיני? תיאטרון יפני. נכון. דינה, האם בון היא עיר הבירה של גרמניה? כן. לא. תשובה היא לא. ניצן, מהו השם הכולל לסרטי קומדיה בהם אנשים נוטים ליפול, להתקל בחפצים או להשליך עוגות קצפת? עבור. סלפסטיק. עודד. מי מהשתיים הוא פרוור של העיר לוס אנג'לס, ברודווי או הוליווד? הוליווד. נכון, דן. מה היה שם נעוריה של הזמרת והשחקנית אילנה אביטל? אותם. מה היה שם נעוריה של הזמרת והשחקנית אילנה אביטל? בריג'יט אבוטבול. נטע. באיזו מדינה נוסד בשנת 1864 ארגון הצלב האדום? אי, באמת. לא יודע. שווייץ. גל. אתלט אמריקני המציא את סגנון הקפיצה לגובה עם הגב אל הרף. מה שמו? פויסברי. נכון. שחר. מה שמו של האוקיינוס בו שוכן האי הספרדי טנריף? השקט. לא נכון. האוקיינוס האטלנטי. בנק. דינה. האם בווריה היא מדינה בדרום מזרח גרמניה או סוג של משכך כאבים? הראשון. נכון. ניצן. האם בסקרוויל הוא סוג של כלבים או סוג של אותיות דפוס? למה? עוד פעם? האם בסקרוויל הוא סוג של כלבים או סוג של אותיות דפוס? אחד. לא נכון, אותיות דפוס. עודד. כן. מטרופולין היא עיר גדולה או חיסון נגד פוליו? עיר גדולה. נכון. דן. חכמי הדת של איראן דנו למוות סופר שהתבורר בבריטניה בעקבות פרסום ספרו פסוקי השטן. מה היה שמו המלא של הסופר? רושדי. סלמן רושדי. סלמן רושדי. אני אקבל את התשובה, נכון. נטע. באיזו עיר בארצות הברית נמצא המרכז הפיננסי הנקרא וול סטריט? ניו
סניור, נכון, גל. מתוך לגעת באושר, מה שם אחיו של נדב אמו עמדה אופה להתחתן? אורי. נכון. בל, בל. השחקנית דליה שימקו התגלתה בסרט שתיאר את המתח בעת התפלגות התנועה הקיבוצית. מה היה שם הסרט? עבור. נועה ב-17. בנק. דינה, מהי המילה העברית לתערובת מותקה או נוזלית של שתי מתכות מותחות? סגסוגת. נכון, ניתן. האם שלום חנוך חיבר את מילות השיר אגדת דשא שביצע אריק איינשטיין? נכון. לא נכון. הזמן עבר. בסיבוב הזה הפקדתם רק 1,400 שקלים. באמת מה קורה לכם? אתם לא רוצים לתרום סכום ראוי? מי מכם לא מסוגל לסחוב עד הסוף? מי מכם הוא צרה צרורה לקבוצה? מישהו חייב לעזוב עכשיו את המשחק בלי כלום. אז זה הזמן שלכם להצביע. מי כאן החוליה החלשה? גל, תסריטאי לגעת באושר, לא נכשל בתשובותיו, והוא החוליה החזקה. סטטיסטית, ניצן הוא החוליה החלשה. האם הנתון הזה ישפיע על תוצאות ההצבעה? בתום הפרסומות, תינתן התשובה. האמת? בכלל לא רציתי את כל הרעיון. דינה. דינה. ניצן. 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 דן, אם אני לא טועה, זו הפעם השנייה במשחק שאתה מצביע נגד ניצן. מה יש לך נגדו? גם לא מגולח, גם הבטחתי לו כמה פעמים במהלך הסדרה שיום אחד אנחנו נסגור את החשבון. ולא חשוב למה ואיך. והנה אנחנו כאן. ניצן, החברים שלך מלגעת באושר לא רוצים אותך כאן. אז לך תחפש את האושר במקום אחר. אתה החוליה החלשה. שלום. שלום. אהבתי כי היה קשה לדן תורג'מן מישהו שנראה יותר טוב ממנו על הסט. מעבר לזה, בסיבוב הזה אולי היו שאלות קצת יותר קשות. להערכתי, בסיבוב הבא, שחר יצא, בגלל ששמתי לב שחלה שם איזה קונספירציה בין... נטה, דן וגל. סיבוב רביעי. עד עכשיו הפקדתם רק 2,500 שקלים מתוך 30,000 שקלים אפשריים. נשארתם שישה, וגם הסיבוב הזה יהיה קצר ב-10 שניות. נתחיל עם החוליה החזקה בסיבוב הקודם. גל, זה אתה. מי כאן החוליה החלשה? שעון רץ. גל. האם מקדש ארטמיס הוא אחד מפלאי עולם? כן. נכון. שחר. מה שם השחקנית שמשחקת בתפקיד אימה של אופרה בסדרה לגעת באושר? חווה? לא נכון, גאולה נוני. דינה, ין ויאנג הם שני כוחות יסוד מנוגדים ומשלימים בקוסמולוגיה הסינית המסורתית. האם ין מייצג את היסוד הנשי או הזכרי? גברי. לא נכון, אנשי. עודד. כן או לא? האם השיר High and Dry של להקת רדיוהד הושמע ללא הפסק בפאב של לבנה בסדרה לגעת באושר? כן. תשובה היא לא. דן, האם משפט פרמאפ מתייחס לתחום המתמטיקה או הבלשנות? בלשנות. לא נכון, מתמטיקה. נטע. בביטחון שדה בצהל, מה פירוש ראשי התיבות בלמאס? בלתי מסווג. נכון. גל, ממה עשוי חטיף הפופקורן? טירה. נכון. שחר. מה הן חמש המילים הראשונות בבית הראשון של שיר הנושא בסדרה לגעת באושר? עבור. באביב המעורר או בסתיו המרגיע? דינה, האם יונק הדבש היא ציפור שיר זעירה או אחד מהזנים של דוב הנמלים? הראשון. נכון. עודד. בנק. מה שם הפיזיקאי הגרמני שגילה את גלי הרדיו ב-1888? עבור. היינריך הרץ. דן,
בעברית, מה פירוש המילה סמדר? עבור. גפן, נטע. האם בודפסט היא בירת הונגריה או בירת בולגריה? ראשון. נכון, גל. באות סמך. איך נקרא משרד החוץ של ארצות הברית? State Department. נכון. בן. שחר. בן. בעלילת הסדרה לגעת באושר, אופרה ונאצי עמדו להתחתן. מי מהשניים חזר בו ראשון? אופרה. לא נכון, נאצי. דינה, הביטוי כפה עליו הר כגיגית, משמעו הכריח אותו או לא לעשות מאומה? הכריח אותו. נכון, עודד. בן. הזמן עבר. הפעם צברתם רק 1,400 שקלים. כנראה שבתככים ומזימות אתם יותר מוצלחים. אבל הגעתם למקום הלא נכון. מי מתעקש לבייש אתכם? עוד מעט מישהו מכם יעזוב את המשחק בלי כלום. אז זה הזמן שלכם להצביע. מי כאן החוליה החלשה? גל הוא שוב החוליה החזקה עם מרב התשובות המכונות האפשריות. שחר, שהיה החוליה החזקה בסיבוב השני, הוא החוליה החלשה. מי לא יהיה מאושר אחרי ההצבעה? ההצבעה הסתיימה. זה הזמן לחשוף. מי כאן החוליה החלשה? שחר. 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 אני לא יכול שחר, אז נטע. נטע, למה שחר? כל הוא אמר נטע, וזה ממש לא לעניין, ואתה לא יודע את המילים של ההתחלה של הגעת באושר, שזה פשוט שערורייה. בבקשה. עודד. כן. תגיד לי, לא היית חבר של לבנה? הייתי, ואני גאה בכך. ביקרת אצלה בפאב? הרבה. ושם שמעת את השיר של רדיוהד? היו כל כך הרבה שירים לגעת באושר. כנראה שהיית בפאב של סדרה אחרת. שחר, בכמה פרקים של לגעת באושר השתתפת? שניים. רואים. עם 5 קולות נגדך, אתה החוליה החלשה. שלום. העיפו אותי כאל סיבוב נוראי, פשוט נוראי. שלום שחר, אני החוליה החלשה. בסיבוב הבא, לדעתי, אולי דינה. יש לה לפעמים היא בסדר, והרבה פעמים קרה לה שפחות טוב. אז אני אומר שדינה הבא. סיבוב 5. עד עכשיו הפקדתם רק 3,900 שקלים מתוך 40,000 שאפשר היה לצבור. נשארתם 5. וגם הסיבוב הזה יהיה קצר ב-10 שניות. נתחיל עם החוליה החזקה בסיבוב הקודם. גל, זה אתה. מי כאן החוליה החלשה? שעון רץ. גל. האם מימיקה היא אומנות המחווה והתנועה, או שם כולל למחקר תת-ימי? ראשון. נכון. דינה. מהו שמה הקודם של טיואן? הונג קונג? לא נכון, פורמוזה. עודד. האם כמהין הוא שם של פטריה או ביטוי לציפייה וכמיהה? ראשון. נכון. דן. בסדרה לגעת באושר, מהו עיסוקו של זיו סופר? סטודנט. נכון. נטע. אדם שיצא מסכסוך בשן ועין, יצא בהפסד או ברווח? ברווח. סליחה? הפסד. אני פוסלת את התשובה, אמרו לך את התשובה. גל. מהו היונק הקטן ביותר? עכבר? לא נכון, עטלף אף חזיר. דינה, בעברית, מהו חרית? ארנק. נכון. עודד. בנק. האם צמצם הוא רכיב במצלמה או הממונה על התקציבים באוצר? רכיב במצלמה. נכון, דן. כן. כשאנשים מוסרים זה לזה דש, מה בעצם הם מוסרים באמצעות ראשי תיבות אלו? דרישת שלום. נכון, נטע. בתחילת הקריירה שלו, שיחק דן תורג'מן בסרט גרמני בתפקיד ראש כנופיית אופנוענים. מה שם הסרט? לא יודעת. סאמר טיים בלוז. גל,
באיזו שנה שודרה לראשונה תוכנית המעגל של דן שילון? 91? נכון. דינה, מי המלחין שכתב בשנת 1741 את האורטורי המשיח? הנדל. נכון. בנק. עודד. בנק. אחד הגופים המנפיקים רישיונות נהיגה בינלאומיים בישראל נקרא בראשי תיבות ממצי. מה פירושם? עבור. מועדון מכוניות וסיירות בישראל. דן, האם שוודיה היא מלוכה או רפובליקה? מלוכה. נכון, נטע. בנק. איך נקרא בעברית הנגטיב של סרט צילום? פילם? לא נכון, תשליל. גל, מה המונח הלועזי המתאר שלטון של טכנאים? לא יודע. הזמן עבר, התשובה היא טכנוקרטיה. ושוב נכשלתם בניסיון לצבור 10,000 שקלים בסיבוב. בסיבוב הזה צברתם רק 1,900 שקלים. נראה לי שאתם בעצמכם זקוקים לאיזה מבצע התרמה. את מי לא הייתם מלהקים אפילו לסרט סטודנטים? מישהו חייב לעזוב עכשיו את המשחק בלי כלום. אז זה הזמן שלכם להצביע. מי כאן החוליה החלשה? דן, הוא נדב מלגעת באושר, היה החוליה החזקה בסיבוב הראשון. גם בסיבוב הזה, על פי הסטטיסטיקה, הוא החוליה החזקה. נטע, אשתו בסדרה, היא החוליה החלשה. האם הקבוצה תפריד ביניהם? עוד מעט, אחרי הפרסומות, טיפול ההכרעה. חגיגת מפלצות בתנומה! נטע, ביתי אהובה. נטע, אוהבים אותך המון. נטע גרושתי. דן בעלי. פנינה. דן, למה נטע? האמת, ממש בכאב לב. נטע היא מהחבורה ידענית גדולה, היא שולטת בחומר, סיבוב לא טוב. אנחנו עכשיו צריכים... זה מה שאתה עושה לאשתך. דינה. כן. את מעיפה את נטע. את לא יודעת כמה שזה כואב לי. אני על סף דמעות. אני מתחילה לבכות יחד איתך. איזו אימא. אני... כן. איזו אימא, עם דמעות של תנין. נטע, את החוליה החלשה. שלום. הדהים אותי כמה שלא עניתי בסיבוב האחרון. שלוש פעמים אני מפשלת, הגיע שהעיפו אותי. אני איומה. איומה אך גאה. דן יצא בסיבוב הבא, דפנטלי. סיבוב שישי. עד עכשיו צברתם 5,800 שקלים מתוך 50,000 שקלים אפשריים. נשארתם ארבעה, וגם הסיבוב הזה מתקצר בעשר שניות. נתחיל עם החוליה החזקה בסיבוב הקודם. דן, זה אתה. מי כאן החוליה החלשה? שעון רץ, דן. בסדרה לגעת באושר, מי השחקן ששיחק בתפקיד החבר, הסנג'ר, של קארין? נתי? לא נכון, סער בדישי. דינה, סליחה, גל. האם גלדיולה היא צמח נוי או מכשיר עינויים? צמח נוי. נכון, דינה. ב-1983 השתתף זוהר ארגוב בפסטיבל הזמר המזרחי. מה השם השיר שזיכה אותו במקום הראשון? הפרח וגני. נכון. עודד. בנק. האם ברינל הוא מבחן למדידת קשיותן של מתכות או מבחן פסיכולוגי לאבחון פיגור שכלי? שתיים. לא נכון. מבחן למדידת קשיותן של מתכות. דן. נכון לשנת 2001, מה השם המחזה שמוצג בלונדון ברציפות מאז שנת 1952? לא נכון, מלכודת העכברים. גל, תערובות נתונות במתקן המסובב אותן במהירות כך שרכיביהם הכבדים נפרדים מהקלים. איך נקרא מתקן זה? צנטריפוגה. נכון. דינה. בנק. האם דן תורג'מן שיחק בשנת 1986 בסרט הישראלי אבנטי פופולו? לא. תשובה היא כן. עודד. כן.
מי המחזאי הישראלי שכתב את המחזות גטו, נפש יהודי וסינדרום ירושלים? יהושע סובול. נכון, דן. מה שמו המלא של הסופר שכתב את הספרים המשפט והתירה? פרנס קפקא. נכון, גל. הנוסעים לחול מטעם מקום עבודתם זכאים על פי רוב לתקציב המכונה בראשי תיבות אשל. מה פירוש ראשי התיבות? לא יודע. אוכל שתייה לינה, דינה. במכשיר טלפון, באיזה צד של הספרה 0 נמצא סימן הכוכבית? צד שמאל. נכון, עודד. בנק. מי משחקניות הסדרה, הזמן עבר, לא אוכל להשלים את השאלה. שוב לא הצלחתם להגיע ל-10,000 שקלים. הפעם צברתם רק 1,100 שקלים. בשביל הסכום הזה היה לכם כדאי להתאפר? מי לא נותן לכם להיות גאים בעצמכם? מי מונע מכם להרוויח כסף? מישהו מכם חייב לעזוב עכשיו את המשחק בלי כלום. אז זה הזמן שלכם להצביע. מי כאן החוליה החלשה? דימה, הלוא היא חווה, אמא של עירית, היא החוליה החזקה בסיבוב הזה. דן, חתנה בסדרה על הגעת באושר, הוא סטטיסטית החוליה החלשה. האם הנתון הזה יהיה בסיס לריב משפחתי? הקבוצה תצביע ותקבע. ההצבעה הסתיימה. זה הזמן לחשוף. מי כאן החוליה החלשה? עודד. דן. עודד. דינה. דינה, למה עודד? הוא היה חלש בסיבוב הזה. נפלו עליו שאלות קשות ו... צריכים להחליט על מישהו, אין ברירה. דן, למה עודד? כי אנחנו בשלב הזה באמת בצרות עם כסף, ואני מנסה לחשוב קדימה. לא שאני הייתי מי יודע מה בסיבוב הזה, אבל אני מנסה להשאיר במשחק את מי שיש לו סיכוי לצבור הכי הרבה כסף. עודד. כן. תחזור לפאב של לבנה. בכיף. אתה החוליה החלשה. שלום. אני חושב שהייתי מקום טוב למעלה. חבל לי, הייתי רוצה להישאר בסיבוב הזה עכשיו. אני חושב שדן תורג'מן שעשה סיבוב יפה, אני חושב שהוא יצא כי הוא קצת עייף. סיבוב שביעי. צברתם עד עכשיו 6,900 שקלים. נשארתם 3, וגם הסיבוב הזה מתקצר ב-10 שניות. נתחיל עם החוליה החזקה בסיבוב הקודם. דינה, זו את. מי כאן החוליה החלשה? שעון רץ. דינה. מתוך שיר הנושא של הסדרה לגעת באושר, השלימי. האושר נמצא תמיד? במקום אחר. נכון. דן. כן או לא? האם דיונון הוא בעל חיים טורף? כן. נכון. גל. תוכנית הטלוויזיה ערב חדש התחילה כתוכנית יומית בת שעה. מה היה שמה? לא יודע. שלום הגליל. דינה. בנק. האם הזמרת אחינועם ניני הופיע עם בונו, סולן להקת U2 או עם הזמר סטינג? בונו. לא נכון, סטינג. דן, כן או לא? בגז בני הוא דמות מצוירת שיצר וולט דיסני. כן. תשובה היא לא. גל, בתנך, מה היה שם בעלה של בת שבע לפני שנישאה לדוד המלך? לא יודע. אוריה חיתי. דינה. האם אופרה, מגיבורות לגעת באושר, עבדה בסוכנות נסיעות או בסוכנות למכירת מכוניות? סוכנות נסיעות. נכון. דן, מה פירוש ראשי התיבות החם? אנשים חשובים מאוד. נכון. גל, מה שמו המלא של הזמר המכונה הבוס, שבין תקליטיו הנהר ונולד בארצות הברית? ברוס ספרינגסטין. נכון. בנק. דינה, איך נקראים פחמימות חלבונים שומנים ומינרלים? שהגוף החי תלוי בהם כדי להתקיים. אבות המזון. נכון. דן, האם ג'יימס קובון הוא שחקן אמריקני או פיזיקאי אנגלי? שחקן אמריקני. נכון. גל, באיזו קטגוריה הגישו שרון דורני ודן תורג'מן פרס בתחרות מסך הזהב 2000? שחקני השנה. שחקן השנה ושחקנית השנה. לא נכון. תוכנית האירוח הטובה ביותר. דינה, איך נקרא האמפיתיאטרון הגדול ברומא ששימש בעיקר למלחמות גלדיאטורים? קולוסיאום. נכון.
דן. כן, בנק. הזמן עבר. שוב לא הצלחתם להגיע ל-10,000 השקלים האפשריים. בסיבוב הזה צברתם רק 1,400 שקלים. מי מסכל את הניסיונות שלכם לתרום סוף סוף תרומה אמיתית לחברה? מישהו מכם חייב לעזוב עכשיו את המשחק בלי כלום. אז זה הזמן שלכם להחליט. זה הזמן להצביע. מי כאן החוליה החלשה? דינה היא שוב החוליה החזקה באופן סטטיסטי. גל איבד מיכולתו והוא החוליה החלשה. מי מהשלושה לא יוכל להמשיך לצבור כסף תרומה? במי לא ייגע אושר בתום ההצבעה? ההצבעה הסתיימה. זה הזמן לחשוף. מי כאן החוליה החלשה? גל. דינה. דינה. דן, למה דינה? ככל שהמספרים הולכים ומתמעטים, הבחירה יותר קשה. אתה יודע שדינה הייתה חוליה חזקה בסיבוב? אני מוכרח להודות שאני כבר בסיבוב קודם כבר הפסקתי לראות מי החזק ומי... אתה מטושטש? לא, אבל אני מנסה לראות שלב אחד קדימה. אתה לא ממש רואה לרחוק, אתה מוציא את החוליה החזקה. גל, למה אתה החלטת להיפטר מדינה? דינה היא אישה מקסימה וטובת לב, ואני חושב שרק אנשים מרושעים כמוני וכמו דן יכולים להשיג את הכסף. דינה, השוביניזם גבר על התבונה, ולמרות שהיית חוליה חזקה, חברה החליטו, את החוליה החלשה. שלום. ממש לא מצית את היכולות. אני תפסתי את עצמי מדברת כל כך הרבה שטויות שפשוט אוזניי סמרו, ואני מקווה שלא הזכירו אותי כטמבלית. סיבוב שמיני. צברתם עד עכשיו 8,300 שקלים מתוך 70,000 אפשריים. דן וגל, נשארתם רק שניכם. בסיבוב הזה יש לכם רק דקה וחצי. אבל כל הכסף שתצברו בסיבוב הזה יוכפל בשלושה ויצורף ל-8,300 שקלים שצברתם עד עכשיו. זה יהיה הפרס שלכם לערב. לכן, המטרה שלכם בסיבוב הזה היא לצבור עוד 30,000 שקלים. מכיוון שדינה הייתה החוליה חזקה, נתחיל עם מי שהיה חזק אחריה. דן, זה אתה. השעון רץ. דן, מהי השפה ממנה נגזרה המילה תיאטרון? יוונית. נכון. גל, בסרט ספרות זולה, מה שם הדמות אותה מגלם ג'ון טרבולטה? לא יודע. וינסט וגה. דן, בטלוויזיה, באיזה שעשועון נוער השתתף השחקן עודד מנסטר? עבור. סטוט. גל, באות פי, מי הוא מלחין מחול המחשפות אשר נודע בנגינתו הווירטואוזית בכינור? פגניני. נכון. דן, האם סטפן צווייג היה מראשי המפלגה הקומוניסטית בגרמניה או סופר יהודי אוסטרי? סופר יהודי אוסטרי. נכון. גל, מי הנהיג בברית המועצות את מדיניות הגלסנוסט באמצע שנות ה-80 של המאה ה-20? גורבצ'וב. נכון, דן. באות מם, איך נקראת שליטה בלבדית על מסחר במותר או בשירות כלשהו? מונופול. נכון, גל. בסדרה לגעת באושר, מה עיסוקו של נדב? איש עסקים עם מתווך נדלן. נכון, דן. מה? האם העיר בולוניה היא בירת מחוז אמיליה ברומניה או בירת מחוז לומברדיה בצפון איטליה? צפון איטליה. נכון, גל. בנק. בשנת 1982 שיחקו משה איבגי ואורי גבריאל בסרט ישראלי שגיבוריו שודדו את משטרת ישראל. מה שם הסרט? הזמן עבר. התשובה היא מתחת לאף. ניסיתם לעבוד ביחד, בתוצאות אכזבה עמוקה. צברתם ביחד 1,400 שקלים. מזלכם היחיד הוא שאנחנו נשלש את הסכום הזה ונצרף אותו לסכום שצברתם בסיבובים הקודמים. זה אומר שהפרס שלכם לערב הוא 12,500 שקלים. אבל רק אחד מכם יוכל לזכות בו. עכשיו אתם תשחקו זה מול זה. הגעתם לשלב ההכרעה, הגעתם לשלב הדו-קרב.
בשלב הזה אני אשאל כל אחד מכם לסירוגין סדרה של עד 5 שאלות. מי שיענה נכון על יותר שאלות יהיה המנצח. אם בתום השלב הזה יהיה ביניכם שוויון, נעבור לשלב שובר שוויון עד שהמשחק יוכרע. אם כך, דן וגל, אחרי הפסקה קצרה, נדע מי מכם החוליה החזקה להערב. דן, אתה היית החוליה החזקה בסיבוב הקודם, ולכן אתה תחליט מי יישאל ראשון. גל, אני שכותב. גל, בתנ"ך, מה שמה של האישה שהרגה את סיסרא במכת יתד? יעל. תשובה נכונה. דן. כן, הנני. אז אין סביה והכבשה שלמה. האם פירוש הפתגם הוא כי היוצרות התהפכו או שכל הצדדים מרוצים? כל הצדדים מרוצים. תשובה נכונה. גל, מי הסופר הישראלי שכתב את הספרים מרמני והמאהב? א' ב' יהושע. תשובה נכונה. דן, איך נקרא בלועזית צבע אדום סגול עז שמתקבל מערבוב של אור אדום עם אור כחול? בורדו? תשובה איננה נכונה. תשובה נכונה היא מג'נטה. גל, אשר הירש גינסבורג ידוע יותר בכינויו הספרותי. מהו הכינוי? פוצ'ו? תשובה איננה נכונה. תשובה הנכונה היא אחד העם. נומה. דן, איך נקרא בעברית בין הכלאיים של חמור וסוסה? באמת. תשובה נכונה. גל, בית המשפט העליון בישראל מתכנס גם בהרכב שנקרא בגץ. מה פירוש ראשי התיבות? בית דין גבוה לצדק. תשובה נכונה. דן. כן. בשנת 1936, מלך אנגלי ויתר על כס המלוכה בשל התנגדות הפרלמנט לנישואיו עם אישה גרושה. מי המלך? ראית שם משהו? תשובה איננה נכונה. תשובה נכונה היא אדוארד השמיני. גל, אם תענה נכון על השאלה הבאה, אתה תהיה המנצח. איך נקראת הרצועה שהערבים נוהגים לכרוך בה את הכפי על ראשם? ג'בליה? אין לי מושג. תשובה איננה נכונה. תשובה נכונה היא אקל. דן, אם לא תענה נכון לשאלה הבאה, גלי יהיה המנצח. ג'יימס גרפילד, שהיה נשיא ארצות הברית, לא השלים את כהונתו. מדוע? התשובה היא, הוא נורא ומת. תשובה טובה. גל, האות הזה מבשר שאתה החוליה החזקה להערב. ואתה יוצא מכאן עם 12,500 שקלים. למי אתה רוצה לתרום את הכסף הזה? כולנו, כל צוות לגעת באושר, רוצים לתרום את הכסף לעמותת פתחון לב, ואני רוצה שדן יוסיף עוד מילה אחת בנושא. בקצרה, פתחון לב עושה עבודת קודש עם מסייעת במצרכי מזון, בדברים בסיסיים לכפרים של ילדים, בתי ילדים, בתי יתומים ואנשים נזקקים. מקווה שגם הכסף הקטן הזה יעזור להם. עד כאן החוליה החלשה. להתראות בפעם הבאה. שלום. אני בכלל לא חשבתי שאני אנצח. אני מחשיב את עצמי כאחד שלא מבין כלום בטריוויה ולא יודע כלום. אבל נו, אולי יש כאלו שיודעים פחות. בשונה מיתר הקבוצות שמגיעים מפה, אנחנו הגענו טים מאוד מגובש. אנחנו סך הכל נעבנו ביחד ולמטרה מאוד מדויקת וספציפית לתרום את הכסף הזה לעמותת פתחון לב.
אני מקווה שאף אחד בדרך לא נעלב. אמנם אני ניצחתי, אבל את הכסף כולנו תורמים לעמותת פתחון לב, שרק יבורכו.